מה הסיכוי שבתל אביב תלכו למסעדה שהשם שלה ביידיש והיא לא אוכל מזרח אירופאי יהודי? שיינה לפי דעתי זה יפה לאישה ביידיש, אבל זאת מסעדת שף. מוזר, לא? שלום. בסדר, אני צריך מסכה, נכון? אתה לא חייב. כן, שיינה. מה זה שיינה? שיינה זה נראה לי יפה ביידיש. חביבה. חביבה. אפשר להתווכח על זה. אני מקווה שהיא תהיה יפה, אחרי שאנחנו נאכל. טוב מאוד. תודה. אשמח אם ימליצו לי מה הכי טעים. ספיישל ספגטי עם לובסטר. אנחנו בתל אביב. שלום. שלום. חשוך לי קצת, או שאני כבר נעשה כסוקר. חשוך. אני יש אעזור לנו לכם. התחלה, נעים, ראשונות. מה ההבדל בין התחלה לראשונות ולנעים? ההתחלה זה כזה הלחם ומטבלים, אחרי זה הדגים הנעים, שזה בערך באותו גודל, ואז יש את המנות הראשונות שהן טיפה יותר גדולות. ואז העיקריות שהן טיפה יותר גדולות. שהן כבר ממש גדולות. עכשיו, מה כתוב פה? יש פה נאום שלם, לקוחות עיקריים, רצינו שתדעו. נכון. סכמי לי במשפט. מקבלים דגה טובה ביותר שזה 110, מקבלים כמה פעמים בשבוע משלוח דגים מיוחדים. מתי מגיעים המשלוחי דגים? כן, שזה בדיוק. אני באתי להגיד לכם את זה. הדגים שלנו הם טריים. תגידי לי את המסכה, עכשיו אני שומע גם. הדגים שלנו הם טריים, ובגלל זה לא כל יום יש את הכל. יפה מאוד. לכן היום אין שרימפס. יש גם ספגטי שבשר לובסטר. אוקיי. מהמם? מהמם. מהמם? מהמם. אבל תקשיבי, ספגטי ב-138 שקלים. זה בגלל הלובסטר. נו, הוא שחה לבו בברטן. נכון? מאיפה הלובסטר דרך אגב? הלובסטר זה מיובא. מאיפה? הוא חי? לברר. תבררי א' אם הוא חי, וב' אם הוא ברטן. זה ברטן. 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 שזה הלובסטרים הכי טובים בעולם בעיניי. אני בודק. אבל אם הוא בא בבוסטון זה גם בסדר, ואני מעדיף ברטן. רק שלא יגיע לי מאיזה מצרים, מהנילוס או משהו. אני ממש אברר ואחזור לך. כי אם זה יגיע מהנילוס ב-130 וזה, אני לא יודע, סעדת כבר לא שם, נכון? אפשר לעשות התנגשות במצרים. א', אני מרגיש לחופי הים התיכון, אבל לא בישראל. זה מסוג שיחה שיכולתי לנהל בניס, בריביירה הצרפתית, אולי אפילו בנורמנדי ובברטן, כי יש פה איזושהי הבנה בסיסית שחומרי הגלם זה הדבר החשוב ביותר, ותקשיבו טוב, אין לי בעיה לשלם. 138 שקלים לספגטי, ואני צריך להכיר את הלובסטר. האמת שזה משהו חדש אצלי, שמדי פעם אני מעדיף לא לקחת יין. אל תגלו לאף אחד. לקחת קוקטייל עם הארוחה, אם זה שעות הערב כמובן, שלא נשתכר הרי בצהריים, ולקנח קוניאק. ונגיע לשם. אנחנו בצרפת הרי, לא? חוץ מהלובסטר, לקחתי לי גם טרטר שייטל עם ביצת סלב וכל התוספות, וגם פסטיה דגים שהם מכינים במקום. אני שמה לך פה את הטרטר שייטל, שמומלץ לערבב כזה הכל ביחד, וזה יהיה פסטיה. יש פה חריף מלמעלה. למה את מתרחקת? אבל יש לי שאלה. כן, אני... מי אלה שמשקיפים עליי פה כל הזמן? פה זה סבתא של הבעלים, אשתו של הבעלים. באמת? רגע, כן. עכשיו נלמד פטנט לאכול פסטיה מטוגנת בצורה לא חורנית. עטפנו במפית, וכעת נטבול ברוטב. אני תכף אדבר על זה, אבל כעת אני רוצה לעבור לטרטר. ביצת סלב, הרבה זמן לא ראיתי בארץ. כבר קיבלתי לצערי טרטרים עם ביצת תרנגולת, שזה אחד הדברים
איך אני אסביר אותם? החמורים ביותר שיכולים להיות. אוקיי, ועכשיו נעשה ערבוביה. הם תיגנו את הצלפים. צלפים מטוגנים עוד לא אכלתי. אתם יודעים שבניגוד למה שכולם חושבים על טרטר, זה לא מאכל צרפתי. השם טרטר, לפי המסורת, בא מהעם הטטרי, שהיה לוקח פרוסות של בשר אבות, שם את זה מתחת לעוקף, הבשר היה חוטף את כל המכות ואיכשהו זה. נראה לי סתם אגדה אורבנית, כי אם הבשר הטטרי היה מתחת לעוקף בין הסוס לבן אדם, אנשים שהיו מתים מהרעלות מזון. אבל זה גם תקופה אחרת, אבל זה טרטר מעניין. אהבתי מאוד. טוב, זה אין ספק שזה פסטיה מהודרת, כי עשויה גם במקום, מרגישים טריה. אבל זה מנה קצת פשוטה, אנחנו מכירים הרי כל מיני פסטלים למיניהם, בחתונות וכו'. אני ממש מתלבט לגבי המנה הזאת. כי יש לו משהו כיפי, כי הדג נהדר בתוכו. אבל אני חושב שאם אני מסתכל על כל המרכיבים על הצלחת, הוא גדול יותר מסך חלקיו, האוכל הזה, ולכן אני מקבל. הבירור המעמיק העלה, הלובסטר הגיע מדנמרק. זה הספגטי לובסטר. על דנטה או לא על דנטה? מה אתם אומרים? זאת השאלה. יש כאן כף, אבל אנחנו איננו משתמשים בכף. קשה לכם? תאכלו בידיים. חם. לא על דנטה, גם לא רך מדי, שלב ביניים שכזה, שאני כמובן הייתי מעדיף שיהיה על דנטה. עכשיו בואו נראה מה קורה פה עם הלובסטרים. יש לנו, נגדיר את זה, רבע לובסטר. למרות שהוא סקנדינבי, הוא טעים, ולא פחות חשוב. הכמות של הפסטה, מה קורה פה היום? הכמות של הפסטה היא בול. לא צריך יותר. אם אתם מקבלים הר של פסטה עם זה, אם לא משנה עם מה, עם בשר, עם דגים, עם לובסטר, יותר מדי. אני אוהב את הגודל. לא צריך להעיק על הקיבה, עם בצק יותר מדי. הוא מהביל. שלום. שלום וברכה. יש פה תקרה אקוסטית, את יודעת? נכון. היא לא עובדת. היא עובדת מאוד... מה? יש לנו בעיה קצת עם האקוסטיקה. כן, אבל שמו תקרה אקוסטית, אני רואה למעלה. זה לא טוב? אני לא היא מבינה. לא עובדת. לא. אם היא הייתה עובדת, לא היינו שומעים את כל הברדק. המוזיקה עובדת, אנחנו כן. כי אני שומע את כל השיחות פה בכל השולחנות. אני שמה פה אננס, מגלידת מסקרפונה. אם אני אגיד לך משהו ביידיש, את תביני? לא. דיביס שיין, וידה לבונה. לא? משיינה אני לא אבין כלום. אמרתי שאת יפה כמו הלבנה. תודה רבה. לא, לא, שלא יגידו שאני מטריד פתאום. הוצאתי מהגוגל משפט עם שיינה. אבל אתה מה חשבתי באמת? בואי נראה. זה לא... אני הרגשתי שאני במרסיי, או לא, מרסיי אולי לא, בניס. פתאום אני מתחרט על האננס. כאילו אני מרגיש פתאום באסיה. אני רציתי להגיד לך לקחת משהו אחר, יותר שווק. אבל שוקולד. זה פבלובה, היא מהממת. לא, לא בא לי, האמת שבא לי אננס. אם תרצה, לא. אני ממליצה. ותעבור. פתאום טוענת שהכינוח שרציתי לא שווה. מה אתם אומרים על זה? זה טוב. יש לך פה טראפלס מאיתנו, וזה החשבון. כולם מקבלים טראפלס? כן. להמתיק את הגלולה המרה של החשבון? להמתיק את הגלולה המרה. תאמיני לי. להמתיק.
בוא נבדוק. תכף נגיע לחשבון, אבל בואו נתחיל עם המקום. האווירה פה נהדרת, נכון, יש רעש, אבל היה באמת כיף, השירות היה מצטיין, נורא נחמד שיש ברמן שיודע להכין קוקטיילים נהדרים, ואפילו המטבח, אפשר להביט בו מכל רחבי המסעדה. הרגשתי באמת קצת בצרפת, רגע, תכף נגיע למחירים. בואו נדבר קצת על האוכל. הטרטר שייטל היה פשוט מצטיין, נעשה לפי הספר, אבל עם טוויסטים כמו הצלפים המטוגנים, מנה מופלאה. הפסטיה, כאמור, התלבטתי, בסוף אהבתי, הספגטי, אם הוא היה על דנטה, היה עושה לי הרבה יותר טוב, וגם האננס מסקרפונה היה טעים. בעודי מדבר, אתם רואים פה את החשבון בצד, כן? הוא מלווה אותנו כל הדרך. תסתכלו טוב על המספר שאני משאיר פה, עוד לפני טיפ. קצת מוגזם, לא? הייתי שמח אם זה היה יותר זול, וזה מוריד את הציון, אתם יודעים. הם יכולו לקבל ציון הרבה יותר גבוה, אם זה היה זול, אבל תבינו למה ההורים של בעל הבית מחייכים עם כל כך הרבה כסף. ולכן, 7.5 במדד שלנו.